ביום רביעי בי"ט באייר בשנת שין למד ג' לפני 444 שנה. זה היה למחרת ל"ג בעומר. אלפים ליוו למנוחה האחרונה את רבנו משה איסרליש הרמה, זה שכתב וחיבר את הגאותיו על השולחן ערוך, חיבר הרבה ספרים, תורת חטאת, שו"ת הרמה. אלפים הגיעו ללוויה והתחילו להספיד. התחילו להספיד. והרמה עצמו נפטר ביום למד ג'. ובשנת שין למד ג'. ויש אומרים גם שהתז מביא את זה באורח חיים בסימן תפקף, שהוא שמע מאיזה זקן בקהילת קודש קרקה שהרמה נפטר, כמו שאנחנו אמרנו, ביום למד ג', והחידה למד ג' בעומר, והחידה מוסיף שגם כנראה הוא חיבר 33 חיבורים ואנחנו לא יודעים את כולם, ויש מוסיפים גם שהוא נפטר בגיל 33. אז זה יותר מדי, 33, כנראה זה בא לומר משהו. בהספדים שלו הספידו אותו 32 שבחים, והשבח ה-33 לא ידעו מה להספיד. לא סתם להגיד עוד פעם, צדיק, ישר, קדוש, רחמן, חסיד. הספד, מעשים שהיו. עד שגזרו בחרם ואמרו, מי שיודע לספר ולא יספר יהיה בחרם. קמו שתיים מתוך הקהל, שני תלמידים של הרמה, אמרו לו לכל הקהל, עד עכשיו אנחנו היינו בבעיה, כי הרמה אסר עלינו לספר. אבל עכשיו אנחנו נספר לכם את הסיפור המזעזע הזה. אומרים שתי התלמידים, אנחנו באים ומעידים בעדות שלמה שכל מה שאנחנו מוציאים מפינו זה אמת לאמיתה. הרמה, איך שהתמנה, הוא היה צעיר מאוד. בקהילת קודש קרקה, בימים הראשונים שלו, היה מגפה מוזרה אצל היהודים. דווקא אצל היהודים. עשרות של אנשים מתים כל יום. עשרות. מנסים לעשות, מנסים לקבל קבלות, מנסים כלום, שום דבר לא עוזר. עד שהגיעו לרב העיר, רבנו הרמה, רבי משה איסרליש, תציל אותנו. אמר להם הרמה, תגידו לי, אתם מוכנים לקבל על עצמכם כל מה שאני אומר? כל מה שאני אומר אתם תעשו? אמרו לו הרב, כדי להפסיק את המגפה אנחנו נהיה מוכנים לקבל על עצמנו כל דבר, רק תגיד לנו מה לעשות. אמר להם, מהיום כל המתים שמתים, אל תקברו אותם, תשימו אותם בבית המדרש. בערב אני אבוא, אני רוצה לבדוק משהו. טוב. מתים, עשרות אנשים, כל הבית מדרש מלא מיטות של מתים. בציווי רב העיר לא קוברים אף אחד. בערב נכנס הרמה לבית המדרש, מתחיל להרים את הכיסויים מעל הפנים, מסתכל, לא זה, לא זה. פתאום הגיע לבן אדם, אומר זה. זה הבן אדם, קחו אותו, תקשרו אותו לסוס מהרגליים ותתחילו לדהור איתו בכל העיר עד שהגוף שלו לא נהיה קציצה, לא נהיה מפורק, נקבים, חלולים, אל תחזרו לפה. הם מסתכלים בפנים שלו, וואו, זה אחד מהצדיקים הנסתרים שכולם ידעו שהוא משהו מיוחד ואפילו לא ידעו כמה. אמרו לרב, הרב אולי אתה מתבלבל, אנחנו יודעים מי זה. זה בן אדם קדוש, זה בן אדם צדיק. הרמה כעס עליהם, מה להם? קיבלתם על עצמכם שכל מה שאני אומר אתם תעשו. וואי, לא ידעו מה לעשות. הרמה, גדול הדור אומר להם לעשות ככה, ומנגד הוא צדיק. אמרו, טוב, אמר הדיאטרה אומר, לקחו
קשרו אותו לסוס מהרגליים, בלי כיסוי, בלי כלום, בכל העיר. הוא מתרסק, מתרטש על הסלעים והגופה, משהו זוועה, זוועה. אחר כך הוא אמר, גלגלו את הכל בתוך סדין, קברו אותו ככה. לא ידעו, לא ידעו, מה קרה, מה קרה לרמה? למחרת, עוד פעם מתים בכל העיר. באו לרמה. דופקים בדלת. הרמה לא עונה להם. הלכו לתלמידים, זה התלמידים שמספרים, אמרו לתלמידים, אתם יכולים להיכנס לרמה, להגיד לו שהמתים עדיין ממשיכים. אמרים התלמידים, אנחנו דפקנו בדלת של הרמה, אנחנו נכנסים, ועל המקום אנחנו מתעלפים, שתינו. אנחנו רואים את הרמה, מדבר עם הנפטר של אתמול, זה שעשו לו את הטקס המזוויע הזה. והוא פה בחדר. אנחנו ראינו אותו, הוא התפרק לחלקים. פחד אלוקים. הרמה העיר אותנו, ואז אנחנו שומעים את הנפטר, מדבר. ואומר לרמה, למה עשית לי את זה? אני צדיק, מעולם לא חטאתי, מעולם לא עשיתי יבון, אפילו מחשבה של עבירה לא עשיתי. כשעליתי לשמיים, ישר פסקו גן עדן. באתי להיכנס לגן עדן, פתאום אמרו, גדול הדור, עשה לו ביזיון נורא שאפילו לרשעים לא עושים. כנראה, גדול הדור יודע מה שאנחנו לא יודעים. אי אפשר להכניס אותו לגן עדן. אם הרמה פסק עליו כזה גזר דין מוזר, כזה גזר דין זוועתי, כנראה לא מגיע לו גן עדן. אז הוא בא לרמה, אמר לו, תגיד לי, למה עשית לי את זה? אמר לו הרמה, תקשיב, אני ידעתי את כל אשר נעשה. אני ניסיתי לגלות את סיבת הגזרה, למה בקרק המתים במגפה ולא הצלחתי, עליתי לשמי מרומים בכל ההיכלות, לא הצלחתי. אמרתי, אין ברירה. אני חייב לגרום לך בגלל פיקוח נפש לבוא אליי. ידעתי שאם אני אבזה אותך, בשמיים יפסקו שאתה לא יכול להיכנס לגן עדן כי אני פסקתי, על ידי המעשה, אתה תבוא אליי ועכשיו בשליחות כזאת להצלת נפשות, אתה תבוא תגלה לנו למה קורה המגפה בקרקה. איך ששמע את זה הנפטר? אמר לו כבוד הרב, אפילו אם הייתי חי והיית עושה לי ככה אני מוכן. בשביל עם ישראל, הצלת נפשות. גם אם הייתי מת על ידי ייסורים הנוראים האלה, והיית קורע אותי, חתיכות חתיכות, בשביל עם ישראל, בשביל היהודים פה בקרקה, בואו אחריי, אני אגלה לכם. הרמה לוקח את התלמידים שלו שרועדים מפחד, והם הולכים ברחוב, והמת כמו שקוף, אף אחד לא רואה אותו. הרמה יוצא עם שתי התלמידים שלו, מחוץ לעיר, מגיעים לאיזה מערה, נכנסים בתוך המערה, פתאום רואים בתוך המערה, אחד מהיהודים חשובים, המפורסמים בתור ירא שמיים, בתור בר אוריין, תלמיד חכם, עושה עבירה נוראה. אמר להם הנפטר, אתם רואים, בגלל היהודי הזה, כל אנשי קרקה סובלים. התלמידים מספרים שם, ליד מיטת הרמה שם בהספד, ואומרים, הרמה ראה אותו, הסתכל עליו, על המקום עשה אותו גל של עצמות. התפרק הבן אדם, מת. גל של עצמות, ואמר להם הרמה, תקשיבו, אני מזהיר אתכם, מה שראיתם פה לא לספר לעולם. בואו נחזור ליום. מאותו יום פסקה המגפה. עבר שבוע, מגיע לבית הדין מקרה. אישה אומרת שבעלה נעלם ולא מוצאת אותו. מגיע לבית הדין, בית הדין אומרים, אתה גונה, אפשר לחתן אותך. מגיע הרמה, אומר, היא מותרת. אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו לא פוסקים ברוח הקודש. מתחילים לברר אצל האישה, אומרים לה, תגידי, את יודעת, היה משהו מריב בינך לבין בעל? לא, שום מריב, רק פעם בכמה ימים הוא היה נעלם לכמה שעות וחוזר. הרמה שומע את זה, אומר האישה, זאת מותרת. אמרו לו הרב, מכילה, אבל אי אפשר לפסק ברוח הקודש. אמר להם, אתם יודעים מה? תקראו לשתי התלמידים שלי. בא ולחש להם משהו ואמר להם, זאת האישה. מותרת או לא? אמרו, מותרת. טוב, שתי עדים אמרו, נגמר. שתי עדים, על פי שתיים עדים יקום דבר נגמר. סיפרו העדים בלוויה ואמרו, אתם יודעים למה האישה הזאת הייתה מותרת? כי זה אשתו של אותו בן אדם שאנחנו ראינו בעינינו, איך הרמה הסתכל עליו והפך אותו לגל של עצמות.
זה סיפור על גדו של יונה רמה, שלפני כמה מאות שנים, חי, ועמל בתורה בצורה מופלאה, בצורה שאין למעלה ממנה, וזה בא ללמד אותנו קצת קצת, כשאנחנו באים ללמוד בתורה שלהם, של רבותינו, בפני מי אתה לומד? כשאדם אומר שמועה בשם מישהו, תבין, אתה לומד שולחן ערוך, ברנה בית יוסף, הרמה, מי אתה לומד? כנגד מי אתה עומד ולפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון? וזה לא מישהו לפני אלפי שנים. ואם זה רבנו הרמה, סיפורים שעל רבי שמעון ברוך הוא מספרים, נתן בו עיניו ועשה עוגל של עצמות, גמרא בשבת, למד א', עמוד א'. רבי שמעון ברוך הוא, הרמה זכה לזה על ידי התורה, נבין שעדיין לא בשמיים, הרי מי רבי שמעון ברוך הוא עד הרמה היה אלפי שנים. מהרמה אלינו יש פחות, יש 400 שנה. יש לנו סיכוי להגיע לדרגות גבוהות. בכוח התורה, רק בכוח התורה. הרמה לא היה בבא, לא היה עושה קבלה, כי היה לו דברים גם בקבלה, אבל לא היה מתפרסם בתור מקובל, בתור פוסק, בכוח התורה, בעמל התורה, ביגע, בעניות, בכל תרחה אפשרית. כוח התורה. בכוח התורה, רבנו הרמה הופך את המציאות וגורם לשרפי מעלה להיות כפופים אליו. כששרפי מעלה פוסקים גן עדן, רגע, אבל הרמה עשה ביזיון שלא בטוח שאנחנו יודעים למה זה. כנראה הוא יודע יותר מאיתנו. איך יכול להיות ייצור אישה? בשר ודם. 80 קילו, 90 קילו בשר, מגיע לדבר ששרפי מעלה אומרים, אנחנו לא יודעים מה שהוא יודע. על ידי עמל התורה. זה הלקח הגדול. כמה חשוב, חשוב, חשוב לעמול בתורה. במיוחד כשקשה, במיוחד קשה, יש ניסיונות, ריבונו של עולם. כמה זה לפעמים קשה ללמוד תורה. בן אדם, היצרה, יגיד לו, תעשה את כל המצוות, תעשה את כל העניינים. רק אל תשקיע בתורה ותלמוד תורה כנגד כולם. אין בעיה, להביא לך מצוות נדירות, ראשית תגז. ונביא לך מצוות תרומות ומעשרות. ונביא לך מצוות זרוע לחיים וקיבה. ונביא למצוות פרט, עוללות, לקט, שכחה, פאה, כל המצוות הנדירות, ביקור חולים, הכל, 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 רק אל תשב, תפתח גמרא, מסכת שבת, תפתח שולחן ערוך, תפתח תורה, עזוב, תעשה את זה, את הכל, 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 רק אל תעשה את זה, למה? אומר היצר הרע, אתה, כשאתה לומד תורה, אתה מתחבר לאל עליון, אתה מתחבר לקודש הקודשים, התורה זה הקדוש ברוך הוא גופה, הוא הכניס את כל קדושתו בתורה, ואני לא רוצה שתהיה ככה, לא רוצה. תהיה בסדר, אדם שעושה מצוות, כל הכבוד, חביב, מצוות. אבל את הקור האטומי, שזה התורה, שעם אבן הוא נימוח, עם ברזל הוא מתפוצץ, קידושין דף למד עמוד ב', זה אני לא רוצה שיהיה. לא רוצה שתהיה הרמה, תהיה בעל חסד, בעל חסד זה חשוב, זה נחמד. אבל זה לא מפוצץ את השטן. זה נחמד, אתה עושה, אשריך, וטוב לך, אשתך כגפן פוריה ברכתי ביתך. אבל אתה לא נאמבר וואן. השטן מפחד מהתורה שלנו כי הוא יודע שהתורה הופכת אותנו לנאמבר 1. הופכת אותנו לחלק אלוה ממעל, וזה הדבר היחיד, אומרת הגמרא, בראתי יצר רע או בראתי לא תורה תבלין. התורה זה הדבר היחיד שיכול למתק את היצר רע, שום דבר אחר לא. שיכול להפוך את הבן אדם לבן אדם, רק התורה, רק בכוח התורה, רק בעמל התורה, וכמה שיותר קשה, זכית. זכית לשבור עוד קושי, זכית לשבור עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר, תבין מה מסתתר מאחורי זה. אם אדם מגיע ומגלה איזה כספת, יש כספת, שתי מספרים פתחת אותה. יש כספת מספרים, ועוד מספרים, ועוד מספרים, ומסך, ויורד, וזה, וזה, ואז עקות, ובלגנים. חביבי, זה כספת, כנראה שם האוצרות של מלאכים. אם אדם רואה שכל כך קשה לו בלימוד, והוא שובר, ושובר, ותורח, ועדיין, וזה מפה, וזה משם, ותרדות, ועניינים, והאישה, והילדים, וחובות, ובלגנים, ועניינים, ועורך דין, ושקרנים, וגנבים, וזה, ופשיטת רגל, ומפה, ומשם, ומשם, ובלגן, ולא נותנים לו ללמוד, תבין. איזה כספת יש לך לפצח, מה יש לך בפנים? מה הסטן אומר? לא, לא. נשים לך עוד קשיים. אבל כשאתה מפצח את הקשיים, תבין איך אתה הולך להתחבר לאל עליון. איך אתה הולך להתחבר לצילך בעקבי הצון וריד גדיעותייך על משכנות הרועים. אתה הולך ומתחבר למסלול האלוקי שאלוקים טבע בנו להתחבר אליו. לשורש של ה... כי בצלם אלוקים ברא את האדם על ידי התורה. ובן אדם שזוכה את זה הוא ממש, הוא נהיה חלק אלוה ממעל. הוא נהיה אלוקי. הוא נהיה אלוקי. ואדם אלוקי זה אדם שכל המעלות וכל העולם הזה נברא בשבילו.
כמו שאנחנו אומרים על רבי שמעון בר יוחאי, נעשה אדם נאמר בעבורך. נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, שהקדוש ברוך הוא אמר למלכים, בעבורך נאמר. אשרי מי שזוכה להתחבר לתורה, שאז כל העולם הזה, כל השרפים, כל החיות, כל אופני הקודש, כל השדים, כל המזיקים, כולם נהיים עבדים שלא עושה רצונו. השם מזכנו שנזכה לעשות רצונו כרצונו, אמן.